ועכשיו אנחנו שלום ליונתן, מיטב הפספוסי הטלוויזיה של השבוע. אני מבין שאתם אוהבים טלוויזיה דנית. בואו נחות, מכרנו סדרה לגשר. מעולה, גם מהממשלה הייתם. ממשלה כבר אנחנו. אז זה אחרי. טוב, נעבור לטלוויזיה שלנו, המקומית. אתם זוכרים, דיברנו בזמנו מה הסיוט הגדול של כל מגיש טלוויזיה? להיחנק בשידור. למשל. ובפריז זה מזכיר המדינה האמריקני ג'ון קרי ויושב ראש הרשות הפלסטינית אבא ומתן בין ישראל לפלסטינים, מקור אמריקני, סליחה, דיווח כי השיחה עסקה בסוגיות הליבה ובהמשך השיחות בין הצדדים. קראת האבק הזה של התקליף. וכמובן, מה הכי טוב לעשות כשקורה דבר כזה? להיוועץ ברינה מצליח. להמשיך הלאה, שיתעלמו מזה. כן. בשביל זה יש את רינה מצליח באמת, הנה. ועד כאן עדכון החדשות שלנו לשעה זו, בזאת נסיים לחזר עכשיו את השידור אלייך, רינה. תודה, נטלי תחם עם הרבה דבש מומלץ. הרוקה. סקורת כזאת, כן. מה קורה בכנסת? אוי, זה קטע גדול. גן ילדים. זה קטע גדול. אני בינתיים פתחתי עם עצמי משחק חברתי חדש, אני כל פעם סופר כמה מילים אני מצליח להגיד לפני שמישהו מתפרץ. האחרון היה 8, נראה אם נצליח לקזז. אוקיי, 7. עכשיו היה 2. די, זה לא עניינו להגיד את זה כרגע. אני מסביר. די, דוב. די, דוב. 9. עכשיו היה 9. דוב 9 מילים הספקת. בבקשה. זה הרבה. זה עולה? זה הישג, לא, זה הישג, אני רואה בזה הישג נכבד. 14, גם אני שתי. טוב, דוב, סליחה. לא יאמן. עכשיו אחרי זה קלאס. כן, בדיוק. אבל למה להפסיק עם המשחקים? נכון, למה להפסיק? יש עוד, יש עוד, תראו. הצעת החוק הזו... סליחה רגע. דוב. איפה כן? דוב. מירי? דוב? מירי? אין בעיה, בוא נמשיך ככה, דוב, מירי, עד שנשמור את הדיון. אז אתה תמתין, אתה תמתין. ארץ עיר. אורלי וגיא? דוב. כן. אחרון בעיה שם עוד שתיים. רגע, שניים קצרים אחרונים, אפליקציית וייבר נמכרה ב-900 מיליון, ומתן חודרוב ניסה לשכנע את לונדון וקיר שמעם לקנות, תראו. יש לה ספריית סטיקרים, אתם לא תבינו את זה בחיים, אבל אפשר להוריד אייקונים קטנים כאלה בתשלום מהחנות הווירטואלית של וייבר, רובם מוצאים בחינם, מיעוטם בתשלום, וגם מזה נוכלו להכנסות. למה אני צריך בסליחה? למה אתה צריך את הסטיקרים? כן, מה הם עושים לי? אתה לא צריך, הם חמודים, יש דוגונים, יש לבבות, כל מיני כאלה, אני מבין שזה פחות הסגנון שלך. אז בואו נפתח. ואחרי זה אפשר לשחק ארץ עיר עם זה. אבל הפדיחה הכי גדולה בעולם הייתה של ה-BBC, כשהם דיווחו על מכירת הוואטסאפ לפייסבוק, תראו איך הם קראו לזה, כן? מה? לא, תכינו, אל תגידו אין לנו. מה זה אין לנו? תכינו. באמת? אוקיי. שימו לב, הם קראו לזה אפליקציית המסאז'ים. מסאז'ז, כן? מסאז'ים, כן? במקום מסאג'ז. סיימנו, תודה יונתן המעולה. חברים, תודה רבה. כן, עוד מעט נתחיל לעלות את הטלפונים שלכם בקו הידידות, שם...